בתאריך 24.9.2021, בשעות הבוקר המוקדמות, בחג הסוכות, ישבה חבורה של צעירים בסוכה ברחוב הגדנ"ע בפתח תקווה. אל המקום הגיע אדם נוסף, שבמהלך דין ודברים ביניהם התפתחה במקום קטטה. בהמשך לכך, חזר אותו אדם שהוקע במהלך הקטטה ביחד עם חבריו. התפתח דין ודברים שבמהלכו החשודים שלפו אקדח וירו לעבר אותו אדם וחברו. מהירי נפגע החבר ומת במקום, ואותם חשודים ברחו. בעקבות האירוע נפתחה חקירה ביחידה המרכזית של מחוז המרכז, חקירה שבתחילתה הייתה חקירה סמויה, ובהמשכה לאחר מעצר החשודים כשהיו בבריחה החקירה הייתה גלויה. לאורך התקופה הוארך מעצרם של החשודים מעת לעת, תוך איסוף של ראיות פורנזיות ופעולות חקירה מורכבות שקשרו את החשודים לביצוע העבירות המיוחסות, בין השאר עבירת הרצח. והבוקר הוגשה הצהרת תובע על מנת שבימים הקרובים יוגש כתב אישום בעניינם של שני החשודים העיקריים בתיק.